يعني هذا حبس أول مرة 5 سنين شايفين؟ هذا إسلام صح؟ 5 سنين وطلع بده يشوف حياته 32 سنة عمره كان مسجون؟ كان مسجون عن إيش؟ أشياء فاضية 5 سنين ونص 3 שבועות אחרי התקרית שבה נהרג לוחם דובדבן רונן לוברסקי במחנה הפליטים אל אמרי, המעגל נסגר. השב"כ התיר היום לפרסום שאיסלאם אבו חמד, בן 32 מהמחנה, הוא שהשליך את הסלע שפגע בלוברסקי. אני מתמעין אם אבני מעמל אישו, איזם אידם לבסו אבני תוהמה, אילבסו זה מה בידהום יעמלו. אני בחקי לאהל ג'נדון אבני בריא מעמל אישי, הום בידהום בס ירדו אהלי לקטיל, באי וסילה, עשן מתחמלוש מסאוליתו. זה כבר תיעוד של דובר צה"ל, כך נראתה הפעילות בסמטאות המחנה ממצלמת הקסדה של אחד הלוחמים בליל התקרית שבה נהרג לוחם דובדבן. אני בעול לעיית אל-ג'נדי, לאם אל-ג'נדו, מעול ג'נדי לכל אהל אל-ג'נדו, אינו אבן בריא. איסלאם אבו חמד נעצר בשבוע שעבר במהלך פעילות של צה"ל במחנה, חלק מהמצוד ללכידתו של מי שהשליך את העצם הכבד שהביא למותו של לוברסקי. במהלך החקירה הודה אבו חמד במעשה ושחזר אותו. اعترف بالتحقيق انه قتل الجندي بعرفش انا ما شفت اشي وانا عندي 90% ابني ما اعترف هم بدهم نفسه اكيد ضغطوا عليه في التحقيق ضربوه شبحوه כמעט כל בניה של עטיפה לבית אבו חמד מוחזקים בכלא הישראלי. 4 מהם שפוטים למאסרי עולם. ממעל, תלויה תמונתו של הבן עבד אל-מנעם שרצח ב-1994 את רכז השבק נועם כהן ופצע נוספים. هذا لقوم العدو قوم الاحتلال لانه فرض علينا احنا مقاومه الاحتلال احنا ما اخذنا منهم ولا شيء هم اللي تدخلوا فينا היא ממשיכה להתעקש שלבנה איסלאם אין קשר למעשה ושבישראל תופלים עליו האשמות שווא. תמונתו, יש להניח, תצטרף בקרוב לשורת התמונות הזאת שהולכת ומתרחבת.